ברוכים הבאים לנווה דניאל. נווה דניאל הנמצא בפסגות הרי יהודה ונהנה מנופם המדהים. הנה, כאן ההרודיון. כאן גם גרים בכיף אנשים פעילים וחרוצים. שמאי, בוקר טוב. תתעורר. תתעורר. סוף סוף. בוקר טוב שמאי. ברוך הבא לעוד יום נפלא ומקסים. תראה, השמש זורחת. אני מקווה שישנת טוב ואגרת הרבה כוחות. מצפה לך עוד יום עמוס וגדוש. הרבה החלטות גורליות על כל צעד ושעל מחכות לך היום. חברים יקרים, קהילה נכבדה, כעת הגיע תורנו להצטרף לעזרה ההדדית. שמאי זקוק לעזרתנו. יש בנווה דניאל כל כך הרבה אפשרויות של תפילת בוקר. ממניין הוותיקים במשכן יחיאל, ועד בעניין בני הנוער במרכזי. לאיזה מהם ילך שמאי? וכך נוכל אנחנו לעזור לשמאי. מתחת לכל כיסא נמצאות שתי פיסות נייר. צבעיהן תואמים את הצבעים של אפשרויות הבחירה של שמאי. הלו, נו, תבחרו כבר. הרימו גבוה את פתק בצבע של אפשרות הבחירה הנראית לכם, ושאותה הייתם רוצים לראות את שמאי עושה. כדי שתראו שלהצבעתכם יש השפעה, נראה לכם שבאמת צולמו שתי אפשרויות. בהמשך תצטרכו להאמין לנו.